שירי, מה שלומך? בסדר, אתה יכול להוריד את המסכה. לא, כי אנחנו רחוקים. לא, באמת, כי אני לא אבין אותך. אני אגיד לך. אה, כי אתה מצולם? לא, את מרגישה טוב? כן, למה? את כולה חום היום? לא. בפעם האחרונה שנפגש, אני לא יודע אם את זוכרת, נו. היה לך שבת חזירים. רגע, אני הדבקתי אותך? כן, אני הייתי גמור. הייתי במיטה ואמרתי, הכל בגלל שירי מימון. אבל הנה, תשאר שני מטר ממני, וגם אני ממך, וזהו. טוב, בואי נשמע עמוק. מה אנחנו עושים פה היום? בעצם אני הפרזנטורית של תכשיטי רויאלטי, ובשבילי זה כזה כיף לצאת מהבית, ושסוף סוף מאפרים אותי וזה, ו... געגעת לזה, מתלבשת, ואני מתלבשת, וזה, תשמע, חצי שנה, כאילו לא לעשות כלום זה. וואה, זה פסיכי, זה בחרפן. את לא חוששת בימים אלה לצאת מהבית? אני מאוד חוששת. אני לא יוצאת הרבה. טוב, גם איך לומר לצערך, אין לך הרבה סיבות לצאת, את כבר לא מגיעה. זה נכון. זה התחיל בזה שהייתה מין איזה... כאילו, אתה יודע, כל העם בעצם היה באי-וודאות, ולא ידענו לאן זה יוביל, אז כולם נורא נורא חיכו בסבלנות. היום, חצי שנה אחרי, כבר יש פחות סבלנות, איקאה מפוצצת, הקניונים מפוצצים. כל מי שפגשתי פה אומר לי, וואו, אבל אתם, כאילו, אתם זה האומנים, הזמרים, השחקנים, אבל אתם אכלתם אותם. ממש נכון, אבל אנחנו לא חזרנו, כולם חזרו בצורה כזו או אחרת, אנחנו לא. היה שלב מתישהו שממש נעלבתי כאילו ובכיתי. אמרתי, יואו, איזה פס שלא רואים אותנו, שאנחנו לא... הייתי בטוחה שאנחנו ממש חלק אינטגרלי, לא רק מהעם שלנו, מהמורל, מלהחזיק את כולם ככה וזה, ואז לאט לאט שהזמן עובר, אתה מבין שאולי לא, וזה עצוב. יכול להיות שמסתכלים עליכם גם את יודעת, העשירים, האנשים שכל הזמן מרוויחים, עושים כסף, הופעות, קמפיינים, ואז אומרים, אולי באמת הם קצת פחות עכשיו צריכים לקבל. קודם כל, אנחנו, כמו שקוראים לנו, משלמי מיסים, ואנחנו אזרחים כמו כל האזרחים, זה לא משנה. זה לא משנה כמה כסף יש לך. כשהגיעה הפעימה, או כשיש פעימה, או בוא נוציא פעימה, לאומנים, כי לפחות כל החברים שלי, אלה שהופעתי איתם בשיקגו, מקבלים $1,100 בשבוע. כי סגרו להם את התיאטרון. עכשיו, אתה יודע, בסדר, אנחנו מדינה קטנה, ואני גם, כאילו, באיזשהו מקום אנחנו תמיד יודעים לשרוד. אתה אומר, בסדר, אני לא מצפה שיתנו לי $1,100 בשבוע, אבל אני מצפה שיתנו משהו. כאילו, זה לא משנה כמה כסף יש למישהו בבנק, מה שחשוב זה שהמדינה תתמוך בו. ואם במשך חצי שנה אני לא הכנסתי שקל לבנק, ששני ילדים, אני מפרנס את הבית, מן הראוי שמישהו יתייחס אליי. את בעצמך ראינו את החולך להפגין. באמת חושבת על כל מה שקורה עם כל ההפגנות? קודם כל, הפגנה זה משהו שהוא חשוב והוא הכרחי, וזו הדמוקרטיה שלנו. יש כל מיני סוגי הפגנות. מה לעשות שזה מחולק לכל כך הרבה בעיות ומחדלים שקורים, אבל אתה יודע, בסופו של דבר, אני ממש רוצה שיגיע איזשהו מתווה, אבל שהוא לא יהיה משהו שסתם ישתיק אותנו, אלא שיגיע איזשהו רעיון שיכול לאפשר לנו להתפרנס. לא ראיתי שהיו כאלה הרבה נדבקים בהופעות. אז אם כבר כן נצא החוצה ונתחיל למכור כרטיסים, תבואו. אל תשכחו אותנו, אנחנו פה. כי כשאתם צריכים אותנו, אנחנו תמיד מתייצבים.